משה, יש ציבור גדול וחשוב שתומך בדרך של זהות. ההחלטה שלך היום מבטיחה שהקול החשוב הזה של תומכי זהות לא ירד לטמיון. הקול החשוב של זהות יבוא לידי ביטוי בממשלה, כדי שנוכל לקדם את הערכים הללו מתוך הממשלה. אני רואה אותך שר בממשלה. ואני אומר לעצמי, באמת אין לי ספק שפה הולך להיות שיתוף פעולה מדהים. זה ברור שהקרובים ביותר בדעות וגם באופי, אני חייב לומר, אלו האנשים הללו שאתם רואים מימין ומשמאל. 100 פעמים הייתי בטלוויזיה, ברדיו, בכל כלי תקשורת. חזרתי ואמרתי, אני לא אשב עם נתניהו, נקודה. אורלי לוי ואני לא נשב עם נתניהו, נקודה. ובכל זאת, זה לא עובר. אתה מבין שופן? אולי השפם שלי מפריע להם להבין אותי. זה העניין. ולכן אנחנו הולכים על זה. עכשיו, שכל אחד יכול לקרוא את שפתיי. אני אומר באופן מפורש וחד משמעי, אורלי ואני לא נשב עם בנימין נתניהו. אורלי ואני לא נשב בממשלה בראשותו של בנימין נתניהו.